מהרגע שהגעתי לנתב"ג, עד הרגע שעברתי את הבידוק, ביקורת דרכונים, ועד הרגע שאני כבר בתוך הלובי הראשי, מוכן לטיסה, 20 דקות. אז כן, טוסים כבודת יד, זה הרבה יותר פשוט. ברוכים הבאים ל-InfoStack, בעצם תערוכה ענקית מטורפת, כמו שהבנתי, היא הרבה יותר גדולה ממה שהיה עד כה בשנים האלה, ובאמת יכולים למצוא פה הכל, כל דבר שקשור, אם זה ציוד טקטי, אם זה קסדות, אם זה וסטים, אביזרים לנשק, יש פה גם חברות ישראליות כמו מפרול, הייטפה, ריקאבר, המון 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 חברות, רכבים משוריינים, מיניגן, אוזניות, באמת דברים מטורפים, ואני מאוד מאוד מבסוט כי זו פעם ראשונה שלי בתערוכת נשק. יואב, מה דעתך על התערוכה? אחלה תערוכה, אווירה טובה, יש הרבה מבקרים, הרבה דוכנים, וזהו, סך הכל תערוכה מקצועית. אהלן חברים, אנחנו ב-InfoStack גרמניה, אנחנו נעשה איזשהו סיבוב כאן בתערוכה, להראות לכם כל מיני דברים חדשים, מוצרים שאתם כבר מכירים. קודם כל נתחיל בדוכן של CZ, הצ'כית, נשקים מאוד פופולריים, גם בסקטור הצבאי, גם במשטרתי, וכמובן אנחנו מכירים את האקדחים שלהם גם בסקטור האזרחי. הנשקים שלהם, הברן, ה-CZ סקורפיון, רואים אותו גם במשטרה, רואים אותו גם במלחמה באוקראינה, רואים הרבה מהכלים האלה שמה. בואו אני אראה לכם את האקדחים. חלקכם מכירים את ה-CZ-P10 שמשווק בארץ. יש גם את ה-CZ-07 שהוא מאוד פופולרי, הוא קצת יותר ותיק, וגם את ה-09 שהוא יותר גדול. זו חברת ה-CZ הצ'כית. בואו נמשיך לעוד דוכנים. אנחנו בדוכן של HK, הקלר לנקוח הגרמנית, אחד מהאקדחים היותר פופולריים בארץ והיקרים, זה ה-HK VP9, פה יש לנו את הגרסה הגדולה, יש אותו בגרסאות שונות, עם זה, can I have it for a second? Thanks. זה גם מוצר שיש אותו בארץ, אקדח שיש אותו בארץ, זה ה-HK הקומפקטי, עם כוונת השלחה.
אנחנו בדוכן של פאב דפנס הישראלית, כולכם מכירים את הערכות הסבה של פאב, יש לנו את ה-AMP, את הסקאוט, כאן יש לנו גם את הקייפוס G2 שכולו אלומיניום, הסוכן המקומי מכין את המחבר שהוא יתאים גם לאקדחים אחרים, פה יש לנו את ה-HKVP9, זה רק ניתן לרכוש באירופה, גרמניה, פאב גם עושים המון אביזרים לנשק, מה אנחנו רואים פה, זה רמינגטון שוטגן 870, רמינגטון 870, הם עושים את המדפסים, את הקטות, את הידיות, כמובן אביזרים ל-M16, M4, לקלאצ'ים, לויזת 58 ולנשקים אחרים. זאת פאב דפנס הישראלית. בדוכן של ריקאבר, זה סוף היום בתערוכה של אנפורסטאק. כולכם מכירים את הריקאבר פיקס בקונפיגורציה הזאת עם הסטרשף. בואו נראה לכם דברים אחרים שנמצאים פה בדוכן. אז יש לכם את הריקאבר פיקס שמגיע עכשיו עם הקאט המתקפלת. יש לנו את ה-2020, שגם זה מוצר להיט בארץ, עם כל האביזרים, עם הסטרשף, התומך לחי. ומוצר שחלקכם הייתם רוצים שיהיה בארץ, זה בעצם הריקאבר פיקס פלוס, עם תוספת של המדפס מקדימה, וגם קנה ארוך שמתחבר לאקדח ישירות. אני לא יכול לפתוח את זה כרגע כזה דמי, אבל בפנים יש קנה מאוד, יש את האקדח ויש קנה מאוד מאוד ארוך שיוצא כאן מקדימה החוצה ובעצם מגדיל את הטווח ירי של האקדח. לצערי זה לא חוקי בארץ, אז כרגע אפשר רק להסתכל. היום אנחנו באיבר, שבניגוד לאינפורסטק, שזה בעיקר לכוחות ביטחון וחופשים, קבעים וכו', איבר זה ממש כבר תערוכת נשק שפונה גם לשוק האזרחי. יש פה ציוד
ציוד צייד, ספורט, ירי ספורטיבי, ירי מעשי, וגם המון המון נשקים, כמובן לקוחות ביטחון. אז בעיקר הנשק, חוץ מציוד, זה הרבה יותר גדול, וגם הרבה יותר אנשים, כי זה גם פונה לשוק האזרחי, ולא רק לקוחות ביטחון, כמו באינפורסטק, ששם הכניסה היא כביכול יותר אקסקלוסיבית. אז פה זה ממש, ממש הכל מהכל, ובגדול. מחוץ לדוכן של בול, החברה הישראלית של האקדחים. יש להם אקדחים ממש ממש חדשים, אני אנסה לתפוס את המנכ״ל בן, כדי שייתן לנו כמה מילים. לי אישית יש בול בארץ, זה באמת האקדח הכי טוב שאי פעם החזקתי ויריתי פה, ויריתי בהרבה מאוד אקדחים. אז כמה דקות אני אנסה לתפוס את בן, לשמוע כמה דברים חדשים ממנו, ויהיה מגניב. שלום חברים, בן מבול, אנחנו פה באיווה 2024 בגרמניה, השקנו דגמים חדשים. נתחיל באולטרלייט החדש, שבעצם נבנה from the ground up, עם פידבק שאתם נתתם לנו. אז יש לנו צינה חדשה, קנה חדש, גריפ אגרסיבי, עם ארגונומיה שיותר דומה לגריפ, פול סייז שכולם מכירים ואוהבים. החלקים הקטנים שבעבר היו כסופים, עכשיו הם שחורים. ומשפך CCW קטן חדש לנסיעה, ובנוסף אנחנו שולחים עם כל האקדחים שלנו, האמת עכשיו, פין שנותן לכם להסיר את המגול הזה במידה ואתם לא רוצים אותו. שנה שעברה שלחנו את האקדחים האלה עם שתי מחסניות, עכשיו אנחנו שולחים עם שלוש מחסניות. בנוסף לאולטרלייט יש גם גרסת פרו. פרו מבחינתנו זה אומר רק דבר אחד, פורטים בקנה, חורים, האולטרלייט מקבל קנה חדש עם V6. חוץ מזה, חוץ מהאלמנט של החורים, זה אותו אקדח בדיוק. ושוב, שלוש מחסניות. חדש לשנה הזאת, ה-EDC נבנה על בסיס של הטאק של שנה שעברה עם שלדת האלומיניום. עכשיו הקנים שלנו הם פלאש and קראונד, שזה משהו שהמון אנשים ביקשו. מערכת אופטיקה חדשה שאסביר עליה בהמשך. האקדח הזה נשלח בעבר עם שתי מחסניות, עכשיו הוא נשלח עם שלוש. כל החלקים הקטנים שחורים גם כן. הגריף פול סייז האגרסיבי שאתם מכירים, בדק מודולרי ששכחתי לציין באולטרלייט, נמצא בכל האקדחים שלנו. אקדח לחימה מצוין, או נסיעה יומיומית, אם אתם מישהו שרוצה אקדח פול סייז למטרה הזאת. וכמובן, דגם הפרו עם V8 פורטים. זזים הצידה לטאק החדש, חדש לחלוטין. עכשיו יש לנו פול דאסט קאבר פריים, יותר משקל איפה שצריך אותו. זה אקדח שבעצם הוא בין הגנה עצמית לספורט, תלוי מי אתם ומה אתם רוצים לעשות איתו. הוא מוצע בשני וריאציות של 4.25 ו-5 אינץ', וכמובן גרסאות פרו של V8. חידוש נוסף שיש לנו השנה זה מערכת אופטיקה של בול ארמורי, BAO, בול ארמורי אופטיק סיסטם. מה שעשינו זה בעצם סטייבלייזינג פוסט ופלטות מקשרות ולא מתאמות. מה זה אומר? עכשיו הפלטות יושבות מסביב לאלמנט הזה, והברגים הולכים ישר אל תוך הצינה. וזה בעצם מוריד את העומס שיש על הברגים ונותן יותר אמינות. אתם מקבלים עם האקדחים, תלוי בדגם, את כל הפלטות שמתאימות לזה. אז עם ה-EDC ועם הטאק, RMR, Delta Points, Holosun K ו-RMSC, עם האקדחים הספורטיביים תקבלו גם פלטה של RTS2, עם האולטרלייט כרגע, רק ה-RMSC, Holosun K, כי
זה מה שכולנו משתמשים. המערכת האופרטיבית הזאת פותרת שלל הבעיות של כוונות, אנד יוזר ויצרנים, ואנחנו מאוד מתרגשים לגביה. אהלן, אפל את מציגה עכשיו סדרה של כוונות אקדח חדשות, תחום ה-Red Dot Sights לאקדחים. סדרה של 6 מוצרים, מיועדים גם לנשקי סלימליין, גם לנשקי פול סייז. בשלוש רמות שונות נקרא לזה, כוונות יותר פשוטות, עם פוטפרינט מאוד מאוד נמוך. כוונת ה-MPO, DS, בלי כפתורים, הכל פה אוטומטי, הבהירות היא אוטומטית. הכוונת האחות שלה לגודל של הפול. גם במשפחת ה-MPOS ו-MPOF, וכמובן כוונות close emitter עם גוף סגור. תווי מכוון משתנים, יש פה נקודה, יש פה עיגול ויש פה נקודה עם עיגול. נקודה 3 מועה, עיגול 33 מועה. עובד עם סוללת מטבע קטנה כזאת, מיועדת לכמה עשרות אלפי שעות, פתרון מצוין לאקדחים.